אם הוזמנתם לאחרונה לחתונה, אולי נתקלתם בטרנד חדש, זה מעין אולפן שקוף שמוצב בשולי האולם, וכל אחד מהאורחים נכנס ומברך את החתן והכלה במהלך האירוע. הבעיה היא שאתם יודעים, חתונה לפעמים זה קורה כבר אחרי כמה וכמה וכמה כוסיות, ואז הדברים מעט מסתבכים, כמו שאפשר לראות בסרטון הבא שהגיע אלינו דרך הצינור האדום. רציתי לאחל לכם מיליון שנה ביחד, שתהיו הכי מאושרים, ואני טיפה שיכור, בגלל זה אני לא מצליח להישאר ישר. אז אני מאחל לך. רון גרטי, גיבור הסרטון. אני רק מנחש שאתה אפילו לא ידעת שהסרטון, שכל הדבר הזה קרה בכלל. לא במיוחד. אני זוכר שהייתי בחתונה. וזהו. ואז אני זוכר שהתעוררתי בבית. הבנתי אותך. ומתי אתה מגלה שיש תיעוד שלך ברשת מפיסת חיים שנמחקה לך לחלוטין מהראש? במהלך היום אני מתחיל לאסוף קצת עדויות מכל מיני חברים שטיפלו בי במהלך הלילה. אוקיי. קצת אומרים לי ציטוטים שאמרתי, כל מיני שטויות שעשיתי, ואז החתן והכלה בעצם מודיעים לי שיש כמה תיעודים שלי, ושבמהלך השבוע הם יתחילו לעלות סרטון יום לאינטרנט. וזאת אומרת, אתה אפשרת לזה לעלות לאינטרנט לפני שראית במה מדובר? הרהורי חרטה? בוודאי שלא. אני חושב שעד כמה שזה מביך, זה יותר מצחיק מאשר מביך. אם אמרת יותר מצחיק, אז אני רוצה להראות לך את שלב השירה. גם הוא הגיע במהלך הברכה הזאת. בוא נזכר. I've been married a long time ago. Where did you go? Where did you come from? Katnajo. אתה מדהים, איזה מיקס מוזיקלי רץ לך בראש שאתה שיכור. אתה בטוח שאתה לא מתחרט על זה שהסרטונים האלה רצים? בוודאי שאני לא מתחרט. אני כל פעם שאני צופה בזה מחדש, אני שוב צופה. שאלה אחרונה, אתה מגיע לחתונה הבאה ויש את האולפן השקוף הזה בצד, אתה ניגש לברך מיד בתחילת האירוע או שאתה מחכה לשתות כמה כוסיות? קודם כל אני קצת בגמילת האלכוהול כרגע. אוקיי, כן, אפשר להבין את זה. מומלץ, אני חושב, עדיף. אוקיי, רון גרטי, תודה רבה לך. אין בעד מה.